שירים, ריקודים וקריאות שמחה, כך התקבל היום אלאור עזריה שהשתחרר מכלא 4 לאחר 9 חודשי מאסר. ולנו יש את פניך העולם. קבלת הפנים החגיגית המשיכה בביתו ובהמשך בהפגנת תמיכה בשיירת רכבים לכיוון כלא 4. אין יותר שמח ממני ומהמשפחה שלי, ואני מאמין שגם אלאור, אחרי שעברנו סיוט ממושך של 26 חודשים, היום אנחנו אומרים ברוך השם ותודה לבורא עולם שיחזיר את אלאור הביתה. שחרורו המקורי של עזריה היה בעשרה במאי, אך הוא ביקש להקדים את שחרורו ביומיים כדי שיוכל להגיע לחתונת אחיו. מהיום שעשו לו את העוול הזה, אני איתו ועם כל מי שתומך בו. הוא לוחם שהתנדב לבוא ולשרת בזירת קרב יום יום, לחרף את חייו, מקומו לא היה צריך להיות שם. פרשת אלאור עזריה מתחילה במרץ 2016. שני מחבלים תושבי חברון מגיעים לעמדה של צה"ל ודוקרים חייל. אחד מהמחבלים נהרג מהירי והאחר נפצע קשה. כעבור מספר דקות יורה סמל עזריה במחבל. תגובות הגינוי של שר הביטחון והרמטכ"ל מגיעות מיד לאחר האירוע. יש פה אירוע חריג של חייל שסרח ולא של גיבור. גבר בן 18 שמתגייס לצה"ל, הוא לא הילד של כולנו, והוא לא תינוק שנשבע, והוא לא עבר ליד קו הגבול ומישהו חטף אותו. הודעות הגינוי האלו חורצות את דינו של אלאור עוד לפני המשפט ומעוררות סערה. המשפט עצמו מלווה בהפגנות מחאה וזוכה לחשיפה תקשורתית רחבה שלא בטוח אם היטיבה או הריה לאלאור. מרביתו של הציבור השפוי תומך באלאור ומבין שמדובר בפרסה אחת גדולה, לא יותר מאשר הצגה לתקשורת כדי למנוע ביקורת שיפוטית בינלאומית ולא שום דבר מעבר. אנחנו בכל מקרה נעמוד לצידו של החייל גם אם הוא טעה. בפברואר שעבר בית המשפט הצבאי קבע שגרסתו של אלאור עזריה לא מהימנה. זה לא יום שמח בשבילנו, היינו מעדיפים שהמעשה לא היה נעשה ושעזריה לא צריך היה לעמוד לדין. חובה היה להגיש את כתב האישום ועזריה הורשע בדין ועל פי דין. הפריע לנו מאוד כסנגורים הצחקוק במהלך הכרעת הדין, שזה דבר שאנחנו לא ראינו במחוזותינו. השופטים הרשיעו את אלאור והוא נכנס לרצות את עונשו בכלא 4 שבצריפין. אנחנו בחלום. בעזרת השם נקום מהחלום. זה מה שאני, חלום בלהות. בקשות החנינה והעצומה עליה חתמו עשרות חברי כנסת, שרים וכן ראש הממשלה בנימין נתניהו לא הועילו, ואלאור נותר בכלא. תשעה חודשים אחרי, לאחר ניקוי של שליש מעונשו, היום אלאור יוצא לחופשי. אני רוצה להודות לכל עם ישראל, 95% מהעם שתמך ואהב וחיבק אותנו במהלך כל התקופה. ריקודי השמחה והחיבוק החם שקיבל עם שחרורו מעידים אולי יותר מהכל על ההקלה של אלפים שרצו שהחייל אלאור עזריה, שירה במחבל וישב על כך בכלא, פשוט יחזור הביתה.